בית החולים שיפה הוא הגדול ביותר ברצועת עזה. אנחנו بنستقبل يعني جميع الاصابات من جميع مستشفيات القطاع لانه مستشفى شيفا هو المركزي. למעלה מ-570 מיטות שמשרתות יותר מ-600,000 תושבים. בחירי החמאס זוכים שם בדרך כלל לטיפול VIP. בתקופות חירום הם זוכים שם למקלט בטוח. בימים האחרונים פגע צה"ל בחמישה בניינים מסמיכים בבית החולים שיפה. הערכה היא שבניינים אלו נמצאים מעל מספר האתרים שכבר לפני שנים הפכו להיות חלק ממפקדת הטרור שמחוברת בתעלות לתוך בית החולים. מאז החלה המלחמה בדרום, הפכה חמאס את בית החולים למקלט עבור יותר מ-30,000 תושבים כדי למנוע את המתקפה הקרקעית. חמאס טוענת שישראל מפציצה את בית החולים. בינתיים היא עדיין מפעילה שם את אנשיה למפגני תמיכה בטרור. הנה אחד הרופאים של בית החולים שיפה, שחבריו ביקרו בישראל פעם אחר פעם בתצוגת תכלית של הקוד הרפואי האתי החדש של עזה. חמאס מחזיקה כעת את בתי החולים בחזית התקשורת כדי למנוע מישראל את חופש הפעולה. ما زالت مستمرة وهي مستمرة إلى الآن يعني جريمة متكاملة الأركان صراحة. ישראל טענה בשנים האחרונות שבית החולים משמש מפקדה של גורמי הטרור. עיתונאים זרים אמרו שחמאס מקמה שם את המשרדים שלה, אחרים היו עדים לבחירי חמאס במסדרונות וגם לשיגורי רקטות מהחצרות. פעיל חמאס שנלכד אחרי צוק איתן סיפר לחוקרי השב"כ שראשי הארגון הסתתרו בבית החולים. תושבים בצפון עזה אומרים לנו שמתחם שיפה מאובטח היטב על ידי פעילי חמאס לבושים באזרחי. הנה סרטון הדמיה שפרסם צה"ל. הסרטון מציג היטב את ההבדל בין בית החולים של מעלה לבין שיפה של מטה. שימו לב איפה בחרו בחירי החמאס למקם את אתרי הטרור, הנשק והמפקדות שלהם. בית החולים הגדול הפך לבניין מפלצתי עוד בשנות ה-80 כאשר הורחב על ידי המינהל האזרחי הישראלי. מהנדסים ישראלים תכננו את המבנה שהפך להיות כעת למתחם המבוצר ביותר בעזה. הבניין אגב נבנה על פי תוכניות ששימשו מהנדסים ישראליים, למשל לבנות את בניין בצלאל בהר הצופים בירושלים. בשנות ה-2000 עוד היו תוכניות לשפץ אותו, הכל נגמר ב-2007 כאשר חמאס השתלטה על הרצועה. אין ספק שאחד מיעדי המתקפה הקרקעית יהיה בית החולים שיפה, מתוך ההנחה שפגיעה קשה בו תפגע אנושות במפקדת החמאס. המתקפה הקרקעית, על פי כל הסימנים, איננה רחוקה.